כשהשמש חיוך אחר עולה חרמון, שלח ביום רוח של סתיו, יצלצל טלפון בפיקוד הצפון, זה אנחנו מעבר לקו. את אני והחורף נזמין אז הרמון על הר ערפל וענן, שם חצב וקרקום יפרחו. זה בא, אבל לפני כמה שנים היא הגיעה עם ג'יפ. בעלי הקשים חלום, ילדות שלו, קנה ג'יפ, ומאז הג'יפ אצלי, אני הג'יפאיס, והוא על האוטו של החברה. וכל מה שהוא קונה מוצרים דלווים, זה בשבילה. איזה שאלה, אנחנו עובדים בשבילכם. רק בשבילה. אנחנו נועדנו לעבוד בשבילכם, אחרת למה כל זה נועד? בשביל זה אני רואה שאתה כל כך מרוצה. אני שומעת נרמור פה קצת, אבל נהפוך הוא, אני פשוט כל הטיול הזה מוקסם מגילי ומשבתאי, איזה גאונות. לעשות טיולי ג'יפים לבנות. כן, זה גם איך לא חשבתי על זה, הייתי יוצא מיליונים. אתה עוד יכול לעשות. לא, אבל אני לא יודע לדאוג על ג'יפים. אבל יש לך בעיה בדקה. אתה לא מכיר את הארץ כמוהם. אתה לא צריך, אתה איתם ביחד, אתה לא צריך ג'יפ. אולי נעשה משולש. בדיוק. את נגד אמבולנס? זה עכשיו בפני עצמה, היא... זה יבנייה לפה, יש לי קרן, קרן, רצי צלפי, זה עולה בריאות, מה אתה? מה, גר החינם? יפה, אז אני אסכם את זה בככה, שבעצם זה מומלץ בחום, שעולה ג'יפים לבנות ברחבי הארץ, עם האנשים המקסימים, הצוות המקסים הזה, גילי שבתאי, אשתו יהודית, תמחוק, תמחוק, תמחוק. היה ששום בית. לא, אני אף פעם לא טוב בשמות, אבל בסך הכל אני חושב שכל מילה מיותרת, בעצם התמונות ידברו בעד עצמם. ובהמון חיוכים ישלחו בלבן, אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון, הכינרת ו... לרמה לזמר והשיר יעפיל לעמון יהדהד עד מדבר השממה. גז קבוע, לא לעזוב את הרגל מהגז. צפון מגולן עד חרמון, הכינרת ועד לרמה, נזמר והשיר. עוד לא בריתי חם, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא גיליתי איך תוביל אותי הדרך ולאן אני הולך. קיי, עוד לא אהבתי די הרוח והשם ושל פעמיי. Oh,
יהדהד עד מדבר השממה.